מה קורה אנשים? כי אני לפאודי והיום אנחנו הולכים... היום אנחנו הולכים לעשות פריסטיילים זרים... פריסטיילים זרים, אנשים רנדומליים ברחוב. I can see you. פאק, אתה הומו. אנחנו הולכים לעשות משהו מאוד מיוחד שבא מחול, הישר. זה המיקרופון של אבא שלי. שלום. הוא הולך לטפס על כל העמוד הזה. למות וליפול. זה לא משהו מהעולם הזה. כשאתה רואה את הגנג שלך ברחוב, אז אתה צועק גנג ואז זה ליט. לפעמים, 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 לפעמים. אוקיי, אתה יכול לקרוא לי יגאל עמיר, כי זה ייגמר ברצח. מצייר לי אמא שלך פה עיגול ומשחק לי על המטרה וגומר לה על המצח. מה זה? זה דור, אחי, מה זה? דור ה-X, זין. דור הזין, אחי, זה מה ש... אני גדלתי עליך, מה אתה רוצה שאני אהיה? אני גדלתי עליך. I like the best cosos, and like, fucking I like. Black ass in the sus. הלל, הלל פרודי. Let's go, יאו, יאו, היי, יאו. בנגים, בנגים. מוחץ אותך כמו מקק. מוציא מילים, אתה נחנק. בסרטון של הלל פרודי. יש פה קטן, הוא שמן, הוא ילד מסכן מהגן. אני עשיתי את אמו ממש חזק בתוך הפאקינג תחת. כן, הלל פרודי, הומו בן זונה. Fuck all the niggers are fucking with me. Fuck all the... Fuck the shit. בנגים, בנגים, וואטסאפ, בנגים, בנגים. מכורים אליי, אתה חכי די, חברה שלך עלה יותר מדי. תקווה שאני אגיע בחיים, אני גדול. איך קוראים לי אמך? איך קוראים לי אמא שלך? נזכר בעבר, העתיד מיותר, ומשנה את הצופן. דוחף את היד לשק של זהב, מוציא לי משם איזה חופן. תקרא לי מוזר, תקרא לי חייזר, לפחות אני יוצא דופן. רוצה מלחמה, אז תכין לך צבא, בסוף תקבל את התופת. בנגים בנגים, יא, בנגים בנגים. לא מפחד מאף של דון, כי כולם יודעים שאני יוצא מהארון. מצצתי לאמא שלו וזיין. הווייב של הנפש נרגע, הווה של הזמן שנתקע. תגיד מה שתרצה לא נפגע. לא חושב, לא מבין, לא נרתע. פף במיטה, באמבט בשפה. שחת סטיבה לעוד הקפה. זוכר את החוקים, לא צריך. שימו לו סוסקרייב נאו. אתם לא רוצים בעיות. אנחנו מחזיקים את הרחובות, מטורפים, יש לנו חיות כלואות. היא אוהבת את זה ממש ואין לי מנגינה, אבל הוא עושה לי פה את הביטבוקס והוא בן של זונה, כן? כן? יואו, הנה פרודי, כמה רשומים אין לי מושג, אבל אמא שלך עלתה לי על הגב וזיינתי את החזק. היא אוהבת את זה ממש כי יש לי ממש ענק. יואו, יואו. שכווני, היי, היי. אני עושה גם גיל 10, נגיד פעם 10, שרוב את המדינה, אבל מה שיהיה לכם הכפר, אני ה-MC, חיצר בשטח. אתה יודע, אתה משחק ולא משאיר לכם שום בטח. אחי, אני עולה חדש מדובאי, יאי יאי. קוראים לי תומר הבן אדם. אם אתה לא מכיר אחי, אתה עושה שזם. פול אפ, 4, קנאביס בחלל הכיס. 2, מפיל, רואים על העיניים. לא מוציא על זה כסף. יא, ריספקט טו הלל. בנגים בנגים. כן, נשאר לה לשיר ולחיות כמו שבא לה. היי, לפעמים, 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 לפעמים. את בת 17, יוצאת עם מישהו בן 40. זה קשה לצאת עם מישהו בן 40. אולי איזה שבא.